המים מהתנחלויות, ואני מחרים את ההתנחלויות. אני מבקש להביא מים. מה זה התנחלות? זה רמת הגולן. היא התנחלות. איזה התנחלות, תגיד לי? היא התנחלות. היא הייתה 19 שנה סורית, זהו, נקודה. סורית. 19 שנה בהחזק, ואני יושב פה כתומר תושב התנחלויות. אתה לא צריך להיות פה. זה, אתה כבר התחלת את הנאום הזה, זמנך. אתה לא צריך להיות בהתנחלויות. טוב, הרוגים בג'נין, רמת הגולן מעל 50 שנה יהודית, ישראלית. אז אני מבקש ממך. הרוגים בג'נין, פצועים בתל אביב, וחייל הרוג. דם כולם על הכיבוש הארור שלכם. עכשיו זה מים מציונות מהתיישבות תל אביב. דם כולם על הכיבוש הארור שלכם. הכיבוש מעבר, הכוח מעבר. אתם מתנהגים לא רק כפושעים אלא גם כטיפשים. עוד סבב, תראו מה יש במחנה פליטים ג'נין. כולם גאים בג'נין ובצדק, בצדק הם גאים. ועכשיו עוד אנשים יצטרפו ללוחמים נגד הכיבוש הארור הזה. אתם לא רק פושעים, אתם גם טיפשים. אתם גם טיפשים. הראו את העם הפלסטיני מול הכיבוש, מול ארצות הברית. העם הפלסטיני עומד לבד. אני מבקש, אני מבקש לדבר יפה. מול הכיבוש הארור וגם מול ארצות הברית. למה אני מבקש לשמור על שקט, ממשיך להיאבק? חברי הכנסת, כי הוא צודק, כי הוא נאבק למען השחרור שלו. תפנימו, תפנימו שהאינטרס האמיתי, חברי הכנסת, אלמוג כהן, זה בשלום. שלום, שלום, כלומר להכיר בזכות הלגיטימית של הפלסטינים להקים מדינה לצד מדינת ישראל. כך יהיה שלום, כך יהיה שלום. להכיר בזכות הלגיטימית לכל פעולה, אני מבקש לשמור על שקט. וזה חוק הטבע, לכל פעולה יש תגובה. טלי, אני מסתדר, טלי, שנייה. לכיבוש יש תגובה, וזה ההתנגדות. אני מבקש, ההתנגדות לכיבוש היא לגיטימית, והכיבוש לא לגיטימית. יחי, יחי מחנה הפליטים ג'נין, יחי העם הפלסטיני, יחי המאבק הצודק שלו. אני מבקש לרדת, סיימנו את הדברים. בוז לכיבוש. רד למטה בבקשה, תורידו אותו. ימשיך להיאבק, תוריד אותי. אני יודע. אבל העם הפלסטיני למטה, רד למטה. ימשיך. תחזור למקום. הוא תקף אותם. הכל בסדר, תודה רבה. רד למטה.